והמשפט האחרון שאיתו אני מסיים, הרבי מלובביץ' דיבר על הנושא של ניתוח, והוא דיבר אמנם על שלום הגליל, אבל הרעיון הוא רעיון דומה. הוא אמר, אסור לעצור באמצע ניתוח, למרות שיש דימום, ולמרות שזה כואב. כי הוא אמר, הניתוח זה פעולה מאוד מורכבת ומסובכת ומסוכנת. סיים את זה, ואז, אתה יודע, תתפור.